אנחנו ודאי כולנו זוכרים את הרגעים שישבנו איתך פה במסיבות קצת יותר קשות. זה היה אחרי ההפגזה של 13 בנובמבר ב-64, ואז בפנינו לא היו פרספקטיבות רבות. הפעם אני חושב שכולנו מאוחדים בדעה שניתן לנו לנשום איזו נשימה יותר עמוקה, שהנה סוף סוף הגיע גם הגואל לכאן. אנחנו חרדנו כשישבנו ממקלטים, אולי שכחו עלינו, אולי שיקורים בניצחון בירושלים ובחזיתות אחרות, ופה יפקירו את האזור הזה ויהיה לנו לשבת פה בצל האיומים של אותם האויבים, אולי שאף פעם לא הרגישו את נחת זרועה של מדינת ישראל ושל צהל. הפעם אני חושב שכולנו באנו על סיפוקנו. הממשלה כולה, ואני בטוח שהארץ כולה, כשהיא תדע במה זה מסתיים, כשנעשה את החשבון הכולל, ומתוך תקווה שירחק מאוד מאוד היום, שנצטרך לעמוד עוד פעם בניסיון חלילה כזה. אני רק רוצה להגיד לכם שלרגע, אתם יודעים שאני קצת עסקתי במים, וזה ההובי שלי, אבל לרגע לא שכחתי את ראשי המעיינות של הבניאס. וידעתי שאם לא עכשיו, אז עלול לעלות לנו עוד פעם בדמים רבים. וידענו כמובן שהפקדנו פה שורה שלמה של יישובים, אנשים, נשים וטף, כאשר עוד כולנו היינו צעירים יותר. כולנו כנראה גם עכשיו הרבה צעירים, אבל אלה שמדברים עכשיו, הנועמים, היינו כאן הרבה יותר צעירים. עברתי על הגשר ונזכרתי, כאשר צריך, פה גשר קטן, זה איזה מין גשר צבאי שעשינו אותה על חליות עם רייזנר. והכל מסתובב לפני עיניי כמו עם המצלמה. אני נזכר בשנים האחרונות, באמת הפך לגן פורח, והבתים מלאים ילדים, לא הייתי אומר, לנו רוצים יותר ילדים, וזה אני אומר לצעירים, שהימים האלה מוכיחים שאנחנו צריכים לגדול במספר. אני רוצה פה להגיד, ישנם יישובים שסבלו עוד פעם רבות, שוב פעם גדות קיבלה, ואני לא אהיה הפעם בגדות, קיבלה 9 קבין, אומרים לי, מכל מה שקיבלו כל הישובים פה. אני רוצה להגיד שלמעט מה שאנחנו יכולים לעשות זה לשקם את גדות, לתקן את הנזקים ביישובים אחרים, נזקים רציניים. הייתי בראש פינה, גם אלה קצת ספגו הפעם, גם היו דברים שהגיעו לצפת, אבל כנראה שיש כאלה שספגו ספיגה רצינית, נתחנו, אני הפעם לא אגש. אז אני רוצה שכולכם תדעו ש שהעם עם צהל, ככה העם עם השורה הראשונה או השורות הראשונות של היישובים בכל רחבי הארץ. והפעם אנחנו, היה לנו הכרח, סומה היה עלינו באמת כמעט להקיף את הארץ במאבק, בתגרות, במלחמה, ובכל מקום ישנם יישובים, והם הוקמו בזמנו להיות השורה הראשונה כמעט בטרם היות צהל כשם שהוא כיום. אני בטוח שהיה יותר קל הפעם ליישובים לשאת את הסבל, מפני שידעו שאי שם יש צער, ואם לא עכשיו אז בעוד רבע שעה, בעוד איזה רגעים, או בעוד יום יומיים, כשהפעם היינו צריכים בבת אחת כמעט לפעול על כל החזיתות, כי באמת האמנו שיש לנו חזית אחת, קודם החזית המצרית, שם ראינו את הכנותיהם ואת ראשית מעשיהם כלפינו.
ואחר כך, כאשר החלו לקפוץ על העגלה, יתר השכנים, והנה צריכים גם לחלק להם כבוד וכוח, אז ככה יצא שהשכן שלכם, הסורי, שבעצם אולי היה האיגנייטור, שהיה אולי המדליק, המצית של כל התבילה הזאת בתקופה הזאת, יכול להיות שביות שנה שנתיים נאסר היה עושה את זה אולי גם בלאדם. אבל ככה היה שהם היו האחרונים, ולאו דווקא מפני שהפעם קשה להשתמש בפסוק אחרון אחרון חביב, והם היו ראויים לקבל מנה יותר גדלה מאשר מקבלים או יקבלו, ואני עוד לא יודע במה זה ייגמר, אבל כמה שיקבלו זה לא מספיק בגיל הם יותר. בכל אופן אני מקווה ששורת היישובים כאן שנבנתה להיות שורה ראשונה שהיא תשוחרר מסיוט, ואני משתמש במילה שאשכולי ושחק את השם כן יודע שהם היו אצלנו עם עוד חבר שלושה חברים בערב, וככה בדברים אני רוצה להגיד לו בדברים שקטים ועדינים, אבל היו דברים חודרי לב וכליות כאשר הם הציגו את העניין ואת החשש שמה אנחנו נדלוג הפעם ונשאיר זה איזה פעם אחרת. ואני יכול להגיד לכם שהתחבטנו לפני פעם הרבה וחיפשנו את היום ואת השעה ואת הזמן, ואיזשהו משקל על כפות המאזניים הסיפו הדברים. קודם הם דיברו איתי לבדי במקום מסוים, אחר כך אמרתי להם בבקשה היום לפנתר בערב יש ישיבת ועדת השרים לענייני ביטחון, בואו לוועדה שישמעו אתכם. טוב, אז עכשיו אומרים שעוד מיד מתחילים להתקוף איזה מקום חדש וצריך לאכול מהר. אתם תצטרכו לרדת לבוא לרדת.